הנה השחקנים עולים אל קר הדשא, והערב הם מלווים ב-25 ילדים מהיישוב שלומי. הם נמצאים איתנו כאן היום במסגרת אותו פרויקט זמן מגרש שמודי דיבר עליו קודם לכן. מכבי חיפה מארחת היום גם את ילדי עוטף עזה, ובהחלט אנחנו מברכים על כך. סך הכל נהיה צפוף מאוד מתחת למכבי תל אביב, בטח אחרי הניצחון של בני יהודה אתמול. לבני יהודה 48, לבאר שבע 49, למכבי חיפה 51, ומעל כולן מכבי נתניה עם 53, היא נמצאת כרגע במקום השני, אבל מכבי חיפה יכולה לחלוף על פניה במקרה של ניצחון, באר שבע יכולה להיכנס ביניהן אם היא תנצח את המשחק הזה. בקיצור, שמח מאוד בפלייאוף העליון מתחת למכבי תל אביב, שהיא באמת ליגה בפני עצמה. רק לפני שבועיים זה הסתיים ב-1-0 דרמטי של שון וייסמן. אתה זוכר שזה היה משחק של 10 מול 10, וזה עזר לשתי הקבוצות, אם אתה שואל אותי. המשחק התרווח והיה פתוח הרבה יותר ממה שתוכנן להיות. אתה אומר, את צריך לאמץ את זה. אני לא פוסל את האפשרות. הנה זה האיש שהכריע את המפגש הקודם באצטדיון טוטו טרנר. פעמיים העונה מכבי חיפה ניצחה שם 2-0 ו-1-0, ומפגש אחד הסתיים כאן ב-0-0. מיגל ויטור, הפציעות כל כך שיבשו לאיש הזה את הקריירה בישראל, אבל כשהוא משחק והוא בריא, זה פשוט תענוג לראות. משחק שישי בלבד שלו השנה, הוא שיחק 5 פעמים, ובשלושה מהם הוא הוחלף כבלם בגלל הפציעות. בגלל הפציעות, בגלל הבעייתיות. נאחל לו להיות בריא, אבל זה אחת המחשבות צריכות להיות לבאר שבע. האם היא יכולה להסתמך על מיגל ויטור כעוגן של הגנה לעונה שלמה? לא פשוט. הילדים החמודים מהיישוב שלומי כאן איתנו, ובאמת כיף לראות. מיד גם נראה איך הקבוצות פרוסות על המגרש. האור מליקסון חוזר לתפקיד הקפטן וגם להרכב הראשון כמובן של ברק בכר, מלך השערים של הליגה. בן סער לא בכשירות מלאה, יושב היום על הספסל. בכלל שני הספסלים של שתי הקבוצות יש הרבה מה למכור, אבל קודם נתייחס לאלה שמשחקים, אלה ה-11 של בלבול. כן, ובעקב הפציעות של הבלמים והספסול של גרשון, מכבי חיפה כנראה תעלה עם 4 בהגנה, סן מנחם ובובוקה בקווים. רז מאיר, יעקול בויניק, שיכול להצטרף לשלישייה באמצע או לשחק על אגף שמאל, ואז פריי ייכנס להיות השחקן החופשי במקומו. וייסמן מקבל את ההזדמנות לצידו של רוקביצה, ובהדרו של נטה לוי, לקוצ'נקו נכנס, מג'ק ישחק את האחורית, לקוצ'נקו קצת יותר קיפי. אורל גרינפלד הוא השופט הראשי של הערב הזה. נאחל גם לו ולעוזריו את כל ההצלחה. לשופטי עבר בראשות לירן ליאני, וגם להם נאחל כמה שפחות עבודה הערב. וזה יהיה המערך של ברק בכר והפועל באר שבע. הנה הוא לפניכם. הנומרים הכחולים יעלו היום ויטור במרכז ההגנה, אל חמיד כמגן ימני בגלל הפציעות של בן ביטון ודור אלו המוחק. הוגו ישחק את האחורי, קאבה קצת שמאל, מליקסון מימין, וממן ואוחנה ישחקו באמצע ממש מתחת לאסלבק, לא על הקו. מי שיעזור בסגירות על המגנים זה דווקא קאבה ומליקסון, אבל כשבר שבע תצא המון שחקנים עם טכניקה, מליקסון, ממן, אוחנה, יצטרכו להפעיל את אסלבק בהדרו של בן סער. מעניין גם לראות איך הוגו יתפקד אחרי התקופה שהוא היה בחוץ. זה נכון, נטע לוי פצוע היום נהדר, היית חבשי מקבל את סרט הקפטן, וזה בהחלט יפה. עבר כמובן ייכנס לפעולה ב4 המקרים הללו, בכל השערים, בפנדלים, בכרטיסים האדומים, ואם תהיה טעות בזיהוי של שחקן. הערב מתחיל בתשואות של השחקנים לקהל, נראה איך הוא יסתיים. מרקו בלבול נראה מאוד מתוח, הוא יודע שאם הוא רוצה להשיג את המקום השני, ניצחון בהחלט נצרך חיוני בערב הזה.
קצת פחות קהל הגיע מבאר שבע ממה שאנחנו רגילים, אחרי הימים האחרונים שהם עברו שם, אפשר להבין שלפחות ייהנו מהקבוצה שלהם מהסלון בבית אחרי הימים האלה. מיכאל אוחנה היום ההרכב הראשון, ויש לברק בחר גם אוחנה על הספסל, יגיל אוחנה הצעיר, אולי נראה גם אותו בהמשך. צער כבר אמרנו, בן בסט, שיר צדק, תומר יוספי שבשבועות האחרונים שיחק בהרכב גם יושב על הספסל, הרבה אופציות למרות הסגל החסר, זה רק אומר איזה סגל רחב יש להפועל באר שבע. זהו, הקרב על המקום השני בעיצומו, גם מחיפה מול הפועל באר שבע. הנה אנחנו יוצאים לדרך, גבי חיפה תוקפת את השער שמימין. נקודות בלבד מכבי חיפה צברה בפלייאוף העליון, 7 מתוך 18 נקודות אפשריות. גם אותה היא השיגה בשלושת המשחקים האחרונים, פתחה רע מאוד את הפלייאוף הזה. גם באר שבע פתחה דווקא טוב ונעצרה בשבועיים האחרונים עם שני הפסדים ביתיים, מכבי חיפה ולמכבי נתניה בשבוע שעבר, ועדיין יש לה יותר נקודות מלחיפה בפלייאוף, 10 לעומת 7. בנבול עושה היום משהו מאוד מעניין, הוא לוקח את פריי לצד ימין למרות שהוא פחות טוב בדרך כלל, כדי לשחק על אורן ביטון שהוא פחות טוב הגנתית. מצד שני הוא שם את רז מאיר על הקו כדי לעזור בסגירה נגד אלחמיד שאוהב לעלות. זאת אומרת הוא מנסה להשתמש ברז מאיר יותר ברמה הגנתית בשמאל, ופריי ברמה של האחד על אחד מול אורן ביטון, מה שאומר גם רוקביצה וגם ויצמן בחוד 4-4-2 לכל דבר. מעניין, מערך שמשאיר הרבה מקום לקשרים של באר שבע, נראה אם הם ינצלו את זה באמצע. מיגל ויטור עם הכדור להפועל באר שבע, אחד עם מרואן קאבה, ג'ון אוגו רוצה לשכוח את העונה הזו, הוגו היא כל כך לא דומה למה שהוא הרגיל אותנו בשנים האחרונות, אחד הזרים הטובים שנחתו כאן בטח בעשור האחרון, יש לו מניות רבות בהצלחה של הפועל באר שבע בשנים האלה, אבל נראה שהגיע סוף דרכו במועדון, והוא גם הוא וגם המועדון צריכים להתרענן. לפחות הוא מוצא את עצמו במחזורים האחרונים על המגרש, כי גם זה כבר היה נדמה שלא יקרה. מיכאל אוחנה. גם מאבד וגם הרים את פריי באוויר. שוב, וזה המאצ'אפ שדיברנו עליו בהתחלה, פריי נגד אורן ביטון. טיים ביטון כבר עושה שתי עבירות על פריי באיחור לכדור. הפועל באר שבע יש המון שחקנים עם טכניקה אישית טובה, אבל צריכה היום לקבל מהם גם תנועה בלי כדור. אוחנה, מליקסון, ממן. בשביל שהפועל באר שבע תהיה יצירתית, צריכים האחרים לנוע בלי כדור, לא רק שהכדור ברגל. איזה כדור מסוכן שם מיכאל אוחנה שולח. נראה את רז מאיר, הוא חוטף לוויסמן, כבר שולח קדימה את נייג'ל אסלבנק. את השטח ומחזיר לויטה. כבר המשחק הארבע
14 של ויטה בהרכב הראשון. שיר כבר באמת חודשים ארוכים את שואל נבחרת ישראל על הספסל, אריאל ארוש להתמודד עם המציאות הלא פשוטה הזו, פשוט לא משחק בזמן כבר. זה לא מנע ממנו לתת משחקים נהדרים בנבחרת עם פתיחת הקמפיין, נקווה שכך יהיה גם בחודש הבא במשחקי החוץ לטביה ופולין. הנה ארוש, ממן לאסלבנק, מסתובב, הכדור מוכר, לקאבה, עכשיו טעה, נעשה מחליק שם, וייסמן מעביר את זה יפה לרז מאיר, קוויצה כבר מסמן לו שהוא רוצה את הכדור ברחבה, רז מאיר הולך לבד ומרוויח קרן, הכדור פוגע בדרך באחד משחקני באר שבע. וכמו שווייסמן עושה הרבה פעמים, העבודה שלו בהגנה, החילוצים, הלחץ על השחקנים האחרים והחטיפות מייצרים עבור מכבי חיפה הזדמנות לצאת עם פנים, עם הפנים מהר לשער. רז מאיר את הגול של דור ז'אן אתמול, בני יהודה. וואו, איזה גול עם בני יהודה הפקיע אתמול. שנכנס משמאל ובעט לחיבורים, אבל יצא לו קצת פחות טוב והביא אחרים. ז'אן למוליץ', שני שערי על. בוא נראה את מכבי חיפה באזור הרחבה, זהו מבוקה, עושה את עצמו, בועט ובורח ימינה כדי להטביע, עוד קרן לירוקים. הטורקי הוא האיש שיגביע את הקרן, כדור טוב, חמיד מרחיק, חבשי יתחיל את זה מחדש, הכל סגור, מחזיר את זה אחורה לשוער שלו, טוב, מוטי פשחצקי, ספר לנו קצת מה קורה במחנה הבאר שבעי. אולי תשאר עם ההתקפה הזו, עמיחי? בוא נראה את מבוקה, ניתן לו צ'אנס, הוא הולך יפה עם הכדור. אבל הוא הייתה מרחיק. אסלבנק ינסה להוציא מתפרצת עם סיבוב מצוין. עם באר שבע עם אליקסון, ושוב אסלבנק. ועכשיו אפשר לדבר איתך פשחצקי. כן, ערב טוב. חתם עבד אל חמיד פונה לפני כשתי דקות לברק בחר ואומר לו, אני מרגיש קצת את שריר הירך האחורי. בחר מחמם את תומר יוספי, לא מן הנמנע שנראה עוד מעט חילוף. בינתיים חתם מסמן, עכשיו אני רואה לספסל, תנו לי עוד קצת זמן, אני מתחיל להתחמם. תודה, אחרי לו שיצליח להמשיך ולא להיפרד מהמשחק כבר אחרי כמה דקות. זה דבר שאגב באר שבע או שנפצע לה או שמורחק לשחקן עד לדקה ה-20 כבר כל כך הרבה פעמים העונה. גם לפני שבועיים היה זה אריק סאבו שקיבל אדום. כן, אבל אין לה מגן ימני עוד בספסל, נשאר, נגברו לה מגנים הימניים, בן ביטון פצוע, אין לו מורחק, ויכול להיות שברק בחר יצטרך לשנות מערך אם זה נכון. בינתיים אל חמיד על המגרש ומרואן קאבה יוצא יפה קדימה, מנסה להכניס כדור לממן ולא מצליח, אבל מליקסון שם. הכדור שלו פוגע בממן ובורח. פעם ראשונה ששחקני הקישור של באר שבע נעו לעומק. קודם כל מליקסון ואחר כך, סליחה, קודם כל ממן ואחר כך אוחנה, ויצרו אופציה למסירה לעומק. של סן מנחם, גם התיקות של אל חמיד היה נקי,
מכבה. הזדמנות ראשונה עבורכם הקהל בבית לבחור את השחקן המצטיין בערב הזה, סבסו את שמו, ואחד מכם יזכה בשובר למגוון רשתות מתנת. אוכל בירה, אוכל בירה, אוכל בירה, 55, אוכל ובירה. צהל לא מחליפים, מערכת קולנוע, כן, להלוואה, כוכבית 5083, שופרסל הלוואות. אפליקציית ילו, מתדליקים בקלות וצוברים כסף, יותר נוח, יותר משתלם, הורידו עכשיו. יגאל ויטור, 10 דקות מאחורינו במשחק שנועל את המחזור ה-33 בליגה ג'פניקה. חילוץ נהדר של חפשי, אבל החברים שלו מאבדים. אליקסון, חמיד, וזאת היא הקרן הראשונה לזכותה של הפועל באר שבע בערב הזה. אנדי הרצוג ורוטנשטיינר נמצאים כאן. הזכרנו את המשימה של הנבחרת בחודש הבא, מחזור השלישי והרביעי במוקדמות יורו 2020. לא יכולים להיות מעודדים בקצב של המשחק ב-12 דקות הראשונות. כשהנבחרת תנצח בחוץ, צריך לשחק בקצב יותר גבוה ממה שאנחנו רואים עכשיו. נראה מה יקרה מהפקעת הזאת באזור נקודת ה-11 ברחבה. הנה ההגבהה, קאבה נוגח, הנה הזדמנות לכיבוש, אבל ממן לא מצליח לעשות מזה הרבה. כדור חוזר אליו, עכשיו זה קצת יותר טוב. בשחקנים מחליקים פה על הדשא, או שהם לא עם נעליים מתאימות, או שאני לא יודע מה עובר עליהם. כן, וברגעים שהם יכולים, שהם משמעותיים, כן. כמו שראינו עכשיו את אורן ביטון, ולפני זה את ממן, לאט, לאט, עד שהוא מחליט איך לבעוט לויטה. הנה ההחלקה של ביטון. כנראה התגבר על המתיחה שהמשך הדיווח עליה והוא נשאר בינתיים על המגרש. עכשיו הוא הייתה אליקסון בנגיעה אופיינית לאוגו, מקבל בחזרה והולך קדימה. רבה המון המון אמצע בבאר שבע, אוחנה, מליקסון, אוגו, ממן, קאבה, כולם באמצע, מה שאומר שצריך להפעילו את המגנים או שחלק מהם ינו לעומק לתוך ההגנה, כי אחרת קורה מה שראינו עכשיו, מניעים, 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 ואז אין למי לתת עומק וזה די שבלון. אז שוב נזמין אתכם לבחור את השחקן הבולט בערב הזה, סמסו את שמו ותזכו בשובר למגוון רשתות. קיאנו ריבס, ג'ון וויק 3 בקולנוע. הלב שלנו נמצא כאן וגם כאן. טיולי ג'יפים ברחבי העולם, טריפולוג'י. יובלגו 30 גרם חלבון במנה אישית מוגדלת למתאמנים. יובלגו, לאנשים שלא מוותרים לעצמם. ג'ורג' מנג'ק
גדול לו, עדיין ברור עד הסוף האם יישאר או לא במכבי חיפה בעונה הבאה. כך גם לגבי קירים פריי. בבוקה לפריי. חפשי. קטנה מיוגו וחילפל שורד, העבירה כמובן על וייסר. וייסמן הוא האיש שמנסה כל הזמן לחבר בין הקישור להתקפה, יורד לקבל כדורים, מנסה לנוע בלי כדור. אני חושב שמכבי חיפה צריכה לבקש גם יותר מפלקושנקו בנושא הזה. משחק ליד מנג'ק, הם רק שני קשרים, אבל הוא חייב להכניס את עצמו למכבי חיפה ברמה של לנהל משחק, ברמה של להכניס כדורים, לבעוט מרחוק. מבוקה מוציא רוחב יפה ורוקביצה איכשהו מצליח לייצר איום, סוג של איום על השער, אולי האיום הראשון הערב אחרי רבע שעה של כדורגל. כן, קו ימין של מכבי חיפה עם פריי ומבוקה כל הזמן עובדים על אורן ביטון, צריך לקבל עזרה יותר מקאבה. עבר השני, ממן, מוצא את מליקסון. הנה ממן, קרוב לרחבה, מחזיר למליקסון. שניים מחכים לזה, והכדור נוחת ברגליים דווקא של אופרי ארד. ומיכאל אוחנה גם פה רצה לבשל במקום לבעוט לשער. עשה הצטרפות מאוד יפה, גם העקיפה של מליקסון. אבל 6-7 מטר מהשער, לא צריך להוריד. לאף אחד צריך להוריד את הרשת. שריקה לעבירה על פריי. אני דווקא נוטה להסכים עם גרינפלד, אני לא חושב שהייתה שם עבירה. הולך על הכדור בצורה נקייה לחלוטין, ג'ון. שעה, 17-18 דקות הראשונות הערב בסמי אופר. כן, תשמע, מבוקה ופריי מנסים לנצל שוב ושוב את אגף ימין. אין לבאר שבע שחקני קו היום לעזור למגנים. המון שחקני אמצע, ועל זה בדיוק פריי ומבוקה מנסים לייצר מימין, אבל לא מדויקים בפעולה האחרונה, בדריבל האחרון. רק בחר איך הוא צריך לחשוב איך הוא עוזר יותר לאורן ביטון ברמה ההגנתית. גם חוטף את הכדור וגם מוכשל מאחור, והנה הצהוב הראשון בערב הזה נשלף ל...
לחובתו של ג'ון אוגו. שוב, באר שבע כל כך הרבה שחקני אמצע שאוהבים טיקטוקים של הכדורים, אבל לא לעשות את זה ב-16 שלהם. אוחנה מנסה לתת צ'יפ קטן לאוגו, ומההתחכמויות האלה אוגו מאבד את הכדור וגם עושה עבירה כדי שרוקביצה לא ילך אחד על אחד. יש לו 12 צהובים ב-22 משחקים העונה, זה מטורף. עשרים דקות מאחורינו, עדיין 0-0 בין מכבי חיפה להפועל באר שבע, מחזור 33 בליגה ג'פניקה. זה בהחלט מצב מעניין על סף הרחבה של לויטה. קרין פריי ליד הכדור, ראש של מיגל ויטור הקדים שם את הידיים של השוער. עדיין חיפה, אז מאיר, כדור גדול שכמעט נכנס פנימה. וואו, רוקביצה רק היה צריך לגעת בו, לא הצליח, וגם בלי הנגיעה שלו כמעט זה נכנס. כן, סובב את הכדור עם רגל ימין מצד שמאל, מה שקודם הוא רצה לבעוט לשער ולא הלך לו, הפעם הוא מרביע כדור אדיר. רוקביצה רצה לבלבל את השוער, או שהוא לא האמין שהוא יגיע לכדור, אבל הוא היה יכול להגיע לכדור, יש לו ניטור טוב, ובאר שבע ניצלת מקרוס מצוין של רז מאיר. מי שלא מאמת לשער זה הפועל באר שבע, שגם בשלושת המשחקים האחרונים שהשיגה נקודה אחת בלבד, הייתה קבוצה שאימה הכי מעט בליג על השער, וזה משהו שלא מאפיין קבוצות של ברק בחר. הנה עוד התקפה של חיפה, זה שוב רז מאיר שם שעושה עבירה על אלחמד. עוד הזדמנות לבחור את השחקן המצטיין בערב הזה. כל מה שאתם צריכים לעשות זה לשתף אותנו בבחירתכם. אחד מכם יזכה בשובר למגוון רשתות. הוגו בוס, דיוטי פרי נתב"ג, חנות ללא מע"מ. הוגו בוס חדש, קונה 2x4, גם ספורט, גם SUV. רואל קינג, 1,399 שקלים ומבצעים נוספים בסניפי המשרגז, כוכבית 3626. אתה יודע שזו התחבושת הכי ארוכה בפי ספר השיאים של גינס, ראית כמה שכבות? זה כמו שריר. יש לו חתיכת שריר לאלחמיד, כל מה שהוא רוצה שהשריר הזה לא יבגוד בו והוא יוכל להישאר על המגרש, הוא כבר מדובר על הרגישות שם, אבל הוא איתנו. לויטה שולח כדור ארוך, שבע מאבדת אותו מהר מדי. מנסים לשחק דרך הוגו כציר, אבל הוגו לא חד. אתה רואה שהוא לא שחק בתקופה האחרונה, אולי הראש לא לגמרי פה. ובאר שבע מאבדת המון המון כדורים שמכבי חיפה לוחצת אותה. לא מסונכרן המערך הזה של ברק בחר ב-20 דקות הראשונות. עם פיקול טוב, מקדים את אוחנה, ומכבי חיפה שוב ראשונה לכדור. פריי מחפש את מנג'ק, שניים עליו, מאבד את זה ג'ורג' מנג'ק. אוחנה, הוגו, הוציא את זה יפה לממן, הגיע למליקסון. הנה אל חמיד, אנחנו יודעים כמה הוא מהיר, אבל הגלישה של סן מנחם, נדר. מליקסון. חמיד. ממן. לאט מדי. חמד חנה עבור לשער של באר שבע,
רוצה ללחוץ את ויטור. כשמשחקים מהר זה נראה הרבה יותר טוב. אסלבנק עכשיו בתוך הרחבה, הנה המסירה, וממן שם את זה ברשת. איזה שער נהדר של הפועל באר שבע, שמזכירה לנו ימים מפוארים. גול גדול, פשוט גול גדול. התקפה ראשונה של באר שבע אמיתית, אבל זו התקפה מושלמת מצד לצד, דרך הבנמים, דרך מגן, ואז אסלבנק עושה את מה שיודע לעשות הכי טוב, לשים גוף על הבלם ולהרוויח שני מטר. דיברנו על כניסות לעומק של הקשרים, אי אפשר רק לרגל. אז הנה ממן מראה לנו איך נכנס קשר לעומק, מקדים את ההגנה, מקדים את צד מנחם, נכנס בדיוק בתפר בין הבלם למגן ומסיים בעדינות פנימה. התקפה מושלמת. בישול חמישי של אסלבנק, שער שישי של חנן ממן, שמאז הגול מול הפועל חיפה, קבוצתו הקודמת, הוא לא הפקיע. טוב לו בעיר הזאת חיפה. חנן ממן עם שער מצוין, והפועל באר שבע שעד עכשיו ממש לא הרשימה, היא זו שעולה ראשונה על הלוח. כלום. אבל היא מפקיעה ראשונה, וזה צריך לפתוח לנו את המשחק באמת למקום יותר טוב. ובאמת, זו התקפה ששווה גול. כל הנעת הכדור הייתה, היו לדעתי 10 או 12 מסירות מהירות בנגיעה 2, בלי להתמזמז. אף אחד לא דרבל את עצמו לדעת בשביל לגעת עוד 2, עוד 3 נגיעות, המון תנועה בלי כדור. ככה צריך להיראות כדורגל. בוא נראה את וייסמן מנסה להגיע, אבל לא מצליח. את פריי כמובן, ממכבי חיפה, תגיב מהר לשער שהיא סופגת. הנה באר שבע מרגישה הרבה יותר טוב עכשיו. ג'ון אוגו, אלו הייתה, חמיד מחכה לכדור בצד ימין, אבל לא מפעילים אותו. שבע סוף סוף מפגיעה אחרי בצורת של יותר מ-300 דקות. וגול ראשון העונה מול מכבי חיפה, אחרי שלושה מפגשים בהם היא לא כבשה. אל חמיד נראה טוב יחסית לשחקן שמשחק עם מתיחה בשריר הערך האחורי. עוד כדור מעניין שם לעבר אוחנה, אבל הוא קצת חזק. כל עוד הקשרים ינו לעומק כמו שראינו בגול, את אוחנה עכשיו, אז פועל באר שבע תוכל לשחק יפה. נכון, תכליתי, והקהל המועט הזה והרב בבית יחגוג. צ'נקו עם כדור נהדר לעבר מבוקה, אבל הוא לא משתלט עליו. ביטון לאסלבן, איזה בישול מצוין לנייג'ל, שגם עכשיו בורח להרד. תראה כמה הוא מהיר. הנה נייג'ל אסלבן, באר שבע יכולה אולי ללכת ל-2-0 עכשיו עם האור מליקסון. צריך להחזיר את זה, והביטה כל כך חלשה של מיכאל אוחנה. זה היה צריך להיגמר בגול. חד משמעית, שוב התקפה יפה, שוב אסלבן כשחקן מטרה. כשזה נדבק לו, זה נראה שהוא נהדר, אבל הוא יום ככה ויום ככה. אופרי ארד בכמה דקות האחרונות פשוט סובל כשהוא שומר עליו, שוב ושוב הוא שם לו את הגוף ומסתובב עליו ומייצר את המצבים לבאר שבע. אוחנה, הוא סיומת, היה צריך לעשות לסיים את זה הרבה יותר טוב מאשר הדרדלה הזה שהוא בעט לשער. אבל באר שבע התחילה לשחק, בהחלט התחילה לשחק כדורגל, נראה הרבה יותר טוב מבחינתה בדקות האחרונות. קצת ריכוז מצידו של אוחנה, קצת יותר חדות. צריך לזכור, האיש הזה בקושי שיחק העונה, פציעה מאוד ארוכה, הוא החלים, הוא חזר. אני בטוח שבפעם הבאה שכדור כזה ייפול לו לרגליים, זה כבר ייראה יותר טוב. ביקי
קיבל את ההחלטה הנכונה במשחק עד עכשיו, שעטפו אותנו אחד מכם מסגי בפרס, מתנת. מתלבטים איזו משכנתא לקחת? יועצי המשכנתאות של בנק הפועלים מלווים אתכם בכל החלטה. רותם, ספרי לנו איך מתמודדים עם המצב החדש בחיפה. שקט מוחלט היה על הספסל של מכבי חיפה אחרי שער היתרון של הפועל באר שבע. קיבלו אותו קצת באלם, אבל מיד אחר כך מרקו בלבול, ההוראה המקצועית שלו היא בעיקר לגבי שון וייסמן. ברגע שהפועל באר שבע מתקיפה, הוא מבקש ממנו קצת יותר להתקרב לאמצע, לעזור לשחקני הקישור להיצמד לשחקני הפועל באר שבע. הוא גם מרים לחימום את רואיקיה, את מוחמד אבו פאני וגם את ירדן שוע, שכאמור לא פתח היום בהרכב בגלל אותה בעת משמעת באימונים האחרונים. תודה רותם. רבע שעה יש לשחקנים של בלבול כדי לחזור עוד במחצית הזו. אתה יודע, זה לא שהאיומים של מכבי חיפה היו מי יודע מה מסוכנים עד עכשיו. הנה שוב כדור לעבר קוויצה, אבל מה הוא יכול כבר לעשות איתו? לא הרבה. מומנטום בכדורגל משתנה. מכבי חיפה יזמה שעלתה, לא הייתה אפקטיבית, אבל באר שבע לא הרגישה בנוח. אבל התקפה אחת שהכל מתחבר למהלכים מצוינים של שחקני התקפה וקישור, של הנעת כדור, פתאום באר שבע בטוחה, ועכשיו מכבי חיפה הזאת של החוצה. אולי שוע יושיע את הירוקים. שני שערים יש לו במדי הקבוצה מאז שהגיע בינואר. צרפו את זה לתשעת השערים שכבש בבני יהודה, ויש לכם 11 בסך הכל. הראשונה שלו, צריך להזכיר, הבחור צעיר מאוד, צריך כל הזמן גם לומר את זה, רק בתחילת הדרך. יש לו עוד הרבה מה לתת כאן. סן מנחם כמעט מסדר כאן שער שוויון, פעולה יפה שלו. אבל מיגל ויטור שם. כן, מכבי חיפה הניע את הכדור חכם דרך כל הרבה מאוד שחקנים. סן מנחם עשה את ההטייה, את הרגע החשוב שמפנה את עצמו להעביר כדור רוחב, לבר את אלחמיד די בקלילות, אבל בשר את המסירה אולי הכי קשה שהוא היה יכול. שחקן מכבי חיפה. שער ממן משאיר את זה לאוחנה שממהר לאסלבנק. סן מנחם. מקסימום ממה שאפשר היה. הקהל מתחיל להביע את
הדעה שלו על היכולת של הירוקים. לא מרוצים. 14,000 אגב, 14,237 אנשים הטריחו את עצמם להגיע הערב. מספרים יפים. מספרים יפים. כן, עד עכשיו... לקבוצות שרחוקות מהיכולת שהם היו רוצות להיות בה. כן, אבל 35 דקות האלה בדיוק, לא? מכבי חיפה לא נראית שכמו מישהי יודעת איך לענות להפועל באר שבע. מרקו בנו לקחיל את המשחק עם רעיון מסוים, רז מאיר אגף שמאל, פריי דווקא בימין. אפשר גם לשנות בתוך הקבוצה. ביטון יטביע את הקרן. וכמעט שער של ג'ון אוגו. זה היה קרוב, אבל זה הולך החוצה. ואתם שוב מוזמנים לבחור את איש המשחק בערב הזה. המספר מופיע למטה, סמסו, אחד מכם יזכה. בשובר למגוון רשתות, מתנת. אפליקציית פועלים לעסקים, לניהול העסק בקלות ומכל מקום, אפילו מהמגרש. הפניקס סמארט, ביטוח חכם, במקום ביטוח שהוא לא הטלנט הכי גדול במגרש. בווריה 86, בירה הולנדית חזקה. איזה הנעת כדור, זה התחיל מימין, עבר לשמאל, קאבה ביחד עם אורן ביטון, דאבל פס מהיר, והסיבוב הזה של אסלבן, על אופרי ארד, איזה תנועה חכמה של ממד, מזהה את הבור בין חבשי לבין סן מנחם, שלא מספיק להדביק אותו. זה כדורגל שאנחנו רוצים לראות ממנו הרבה יותר, כי הן יכולות הקבוצות האלה, ואנחנו מקבלים ממנו מעט מדי. אבל אין ספק שבאר שבע נראית הרבה יותר טוב מאז הגול שהיא הבקיעה, ויש פה עבירה של ג'ורג' מנג'ק על מרואן קאבה מאחור. יכול להיות שזו עבירה ששווה גם כרטיס. לא יוצא לך כרטיס, אומר השופט, אבל יש פה תתנצל. על האכילס, איך כואבת, האכילס של קאבה. צהוב, בעיניי זה צהוב. חד משמעי. ג'ק הוא מלך הכרטיסים הצהובים של מכבי חיפה, 11 שכאלה. אדום אחד ברקורד. שם, אבל קאבה עוד כואף את הרגל, הוא מתקשה להגיע לכדור הזה. אתה לא רואה שיש מכבי חיפה פתרונות? מרקו בלבול חייב לשנות דינמיקה פנימית, יכול להיות שהוא מחכה למחצית, שבוע שעבר הוא לא חיכה אפילו למחצית, כן? מצא מהבעיה שלו, לדעתי לא בצדק, אבל עכשיו יש לו אפשרות לעשות פה שינויים פנימיים, להזיז את פריי למקום שהוא אוהב, לשחק עם וייסמן אולי בצד ימין שיצטרף לרוקביצה, להזיז את רז מאיר לאמצע, לשנות. הנה ממן שוב בתוך הרחבה, אבל הפעם הרד עושה עבודה מצוינת ומחלץ. כן, יש יותר מדי שחקנים במכבי חיפה שהם פשוט לא נוכחים נפקדים.
לקושנקו לא נגע בכדור. את המשחק של מכבי חיפה ליד מנג'ק לא מורגש. שניהם לא, שניהם לא. גם מנג'ק, גם פריי, באמת, משהו לא עובד. אבל בבאר שבע הדברים נראים הרבה יותר טוב. הנה ההזדמנות. ממן, כמעט 2-0. וואו, זה היה קרוב. איזה כדור אדיר של אלחמיד לממן. כולם נכנסו פנימה. אלחמיד הוא פוטנציאל למגן ימני מצוין, אפילו ברמת נבחרת. מסכים איתך. יש לו מהירות, יש לו עוצמה, יש לו כוח, ושכולם נכנסו לרחבה, הוא קלט שממן על ה-16. ממן בועט מצוין, בפינה הרחוקה. 20 סנטימטר, זה במסגרת. לא בטוח שלויט יכול להגיע לזה. הזכרת את אלחמיד בהקשר של הנבחרת, אז העיניים שצריכות לראות אותו נמצאות כאן. גם רוטנשטיינר. וכמובן, המאמן הלאומי שלנו, אנדי הרצוג, נמצאים כאן באצטדיון, הנם מאחורי הבעלים המוכזב של מכבי חיפה, יעקב שחר, שלא נהנה מהקבוצה שלו ב-40 הדקות עד עתה. מליקסון, השתלט יפה, אסלבנק מסמן לו, רק הוא בתוך הרחבה, עכשיו גם אוחנה מצטרף, הנה הכדור אצל מליקסון, והנה השני, לא נכון, מרואן קאבה. אסור להחמיץ ממצבים שכאלה. זה היה חייב ללכת לפחות למסגרת, גם אם אתה לא חלוץ, אתה צריך לעשות מזה משהו יותר טוב. כן, הוא פשוט לא הצליח להוריד את הגוף, רק הכניס את הפס והכדור עלה מעל השער, לא בא עם הגוף כמו שצריך, מעל הכדור כדי להשקיף את הפס פנימה, אבל שוב, מליקסון נתן פס פנה לעומק, קיבל מאוחנה. קאבה הצטרף מהאמצע לרחבה. זה החוזקה של באר שבע היום, כשהקשרים נעים לעומק, באמצע קורים דברים טובים. והיא עושה, מהרגע שהבקיע את הגול, היא עושה את זה, היא עושה את זה טוב, אבל יכולה להצטער על זה שזה רק 1-0, כי מבחינת מצבים צריך להיות פה גם יותר מזה, בלבול לא מגיב, דיברנו על זה. אפילו ברק בחר ממהר. שבע משחקת מצוין ברבע השעה האחרונה. הרבה זמן היא לא ירדה להפסקה כשהיא ביתרון. יותר מחודשיים, אם נדייק, מהמחזור ה-24 מול הפועל חדרה. כמו שאמרת, עומרי, אני לגמרי מסכים, זה היה צריך להיות יותר מ-1-0. אבל אם באר שבע תמשיך לשחק כך, השני יגיע. גול שינה לגמרי את המומנטום. לפני זה חיפה לא הגיע למצבים, אבל שלטה בדינמיקה. השאר פשוט הקפיא אותה לגמרי. ועוררת באר שבע. בדיוק, היא לחוצה ובאר שבע מחכה שהיא תניע ותניע ותניע ותאבד. ואז היא יוצאת עם הקשרים שלה שעושים את זה ברבע שעה האחרונה, נהדר. ולא מנצלים את זה ל-2-0. עם הכדור, ומבוקה הוא האופציה היחידה בצד ימין. ג'ק נותן קטנה בין הרגליים של קאבה, והנה הוא שולח את זה למבוקה, ואולי עכשיו איזה גול! הנה מכבי חיפה! הענק הירוק מתעורר! ניקיטה רוקביצה! איזה גול גדול! 1-1! הנה גם הירוקים יודעים כדורגל. במקום 2-0 לפני 2 דקות, ולפני 5 דקות, ולפני 8 דקות. סוף סוף מכבי חיפה עם הבוקה. איזו פתיחת רגליים של וייסמן, זה הבישול. מנצלת את אגף ימין שלה עם הבוקה שעולה הפעם. לא חוזרים איתו, קאבה החליק, ולא היה מי שיעזור על מבוקה. וייסמן קולט שרוקביצה מאחוריו, סגירה של חמיד מאוחרת. שער צ'יי העונה. הוא מסיים עם רגל ימין החלשה שלו. כמו סקורר ענק לחיבורים. גול גדול, באמת גול גדול. מכבי חיפה בדקות קרועות, קרועות, אפילו לא בטובות. עושה 1-1, יכולה לרדת למחצית הזאת ולהתחיל הכל מההתחלה. נפלאות הכדורגל, שתי הקבוצות הבקיעו בדקות הלא טובות שלהם. אבל ראינו גולים וזה משמח מאוד. 1-1, ממש על סף סיום המחצית הראשונה. זה התחיל ככה דרדלה, אבל זה הולך ומשתפר. חבל שהמחצית הולכת להגיע עוד דקה או שתיים.
שערו התשיעי העונה של רוקביצה. הנה הוא שוב עם הכדור, לא יאומן, פתאום מכבי חיפה בעמדה שיכולה לרדת להפסקה ביתרון. וייסמן, זה לא ההחלטה הכי טובה שיכול לקבל. מי כן קיבל את ההחלטה הנכונה? זה אתם יודעים, משתפים ואחד זוכה מפרס מתנה. העתיד שלכם הוא נושא רציני. ייעוץ פנסיוני מקצועי ואובייקטיבי זה בנק הפועלים. השער של מכבי חיפה היה ביתה ראשונה למסגרת. דקות כל כך לא טובות, וזה שם אותה, הנה, שם אותה במקום אחר לגמרי. הנה וייסמן, האם הפעם הוא ידייק? וייסמן! הוא הולך לתת גול! ועוד איזה גול! קבלו אותו! שון וייסמן עם אחד השערים הגדולים שראינו העונה. איזה שער ענק! מכבי חיפה 2, הפועל באר שבע 1. אז הנה הביתה השנייה למסגרת של הירוקים, אבל תראה את הסללום המדהים הזה של וייסמן, פשוט לא סופר את ההגנה, לא סופר את השוער שיוצא אליו. שון וייסמן לא מאמין שהוא יפקיע גול כזה. מכבי חיפה 2, הפועל באר שבע 1. זה שער של חלוץ גדול, אין לזה הגדרה אחרת. זה שער של שחקן שרוצה לקחת על עצמו ולשנות משחק. זה התחיל עם הקפיצה הקטנה בגול הראשון, בין בלי כדור, ועכשיו הוא עושה הכל עם הכדור. הוא כעס על עצמו על ההחטאה הקודמת לפני דקה, והוא עושה פה את אחד משערי העונה. פשוט אומר, אני הולך לפרק הגנה שלמה. ומשכיב עוד שחקן, ועוד שחקן, ושוער, ויורה עם כל הלב פנימה, ואני חייב להגיד לך, וייסמן על המגרש נראה שחקן עם הלב הכי גדול, למרות שהוא חלוץ. ולכן הוא מקבל את הקרדיט. הוא ניצח את באר שבע לפני שבועיים. הוא האיש שאחראי למהפך הזה, עם פתיחת הרגליים בבישול לרוקביצה, ועם הגול הגדול הזה שמוריד את מכבי חיפה, וביתרון להפסקה. תשמע מה שקיבלנו בכמה דקות האחרונות. אמרתי לך, חבל שהמחצית נגמרת. אופי, כי אני. תשמע, חוץ משני הגולים בדקות האחרונות, מכבי חיפה הייתה לא מספיק טובה, בעיקר מהשער שממן הבקיע ועד לשער שוויון של רוקביצה, אבל אנחנו לא יכולים להתלונן, כי קיבלנו באמת סיומת אדירה למחצית הראשונה, וכבר השנייה יוצאת לדרך. מכבי חיפה 2, הפועל באר שבע 1. מכבי חיפה בזכות ה-2-1 הדרמטי הזה חוזרת למקום השני, כרגע יש לה 54 נקודות, נקודה אחת יותר ממכבי נתניה, וכבר 5 יותר מהפועל באר שבע. כן, ואם יש משהו בטוח שבלבול שיפר, זה את היכולת המנטלית. מכבי חיפה הייתה סופגת בתקופות מסוימות גול, המשחק מתפרק, לא יודעים לחזור, גם אם לא משחקים טוב. פעם עשירית השנה שהיא חוזרת מפיגור, שזה משהו שלא אופייני למכבי חיפה בשנים האחרונות, להתמודד עם לחץ. אז היא לא שיחקה טוב, אבל היא יודעת לחזור גם כשהיא לא הכי טובה. השלב הבא יהיה פשוט לא להיקלע לפיגור כל כך הרבה פעמים. פריי על הדשא, אבל רוקביצה עם הכדור, מאיים על השער. זה עדיין ברגליים של שחקני חיפה, וכמעט שער מרהיב של מקסי פלקוצ'נקו. זה יוצא החוצה, בכל מקרה היה שם נפתח. כן, מכבי חיפה כאילו המחצית לא נגמרה. נכון. גם מבחינת הפועל באר שבע, טיילת בהגנה. שחקני מכבי חיפה היו יכולים לסיים את זה הרבה יותר טוב. כמעט כמעט 3-1 פה, וזה היה נראה דקה 44, 46, 47. שתי בעיטות למסגרת היו למכבי חיפה במחצית הראשונה. שתיהן בדקה האחרונה של המחצית הראשונה. זו התוצאה על הלוח. דיברנו על היכולת המנטלית של מכבי חיפה השנה שהשתפרה לטובה. הפועל באר שבע איבדה כבר 9 פעמים את היתרון השנה. זה גם מעיד
על החוסן שהיא איבדה במהלך העונה הזאת. קאבה, וממן כמעט מגיע. סן מנחם מונע שם קרם ומרחיק את זה קדימה. קוויצה נמצא שם. למיגל ויטור. חפשי שרוע בתוך הרחבה. זה לא חפשי. כן, זה חפשי. חטף שם מכה בקרסול השמאלי. ננצל את ההפוגה הזאת כדי לקרוא לכם בפעם הראשונה במחצית השנייה. לבחור את השחקן המצטיין בערב הזה. אחד מכם יזכה בשובר למגוון רשתות. בלו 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 ויין ביי בלו נאם. אפליקציית ילו, מתדלקים בקלות וצוברים כסף. יותר נוח, יותר משתלם. הורידו עכשיו. קיאנו ריבס, ג'ון וויק 3 בקולנוע. מלך השערים של הליגה עדיין מתחמם. וגם עדן בן בסט לידו, שגם הוא לא ראינו אותו הרבה זמן. מעניין מאוד איפה הוא יהיה בשנה הבאה. הייתי ממליץ לו לחזור לברסט שחוזרת לליגה הראשונה בצרפת. בוא נראה את וייסמן. איזה ערב נהדר יש לו. וייסמן! 3-1! גול בעיטה גול! איזה ערב גדול לשון וייסמן, אולי הערב הגדול בקריירה שלו. בטח במדי מכבי חיפה. 3-1! שון וייסמן לא עוצר. פשוט לא עוצר, ומכבי חיפה פותחת כבר פער של שני שערים בערב הזה. זה נראה שכולם משחקים בקצב אחד, והוא בקצב הרבה יותר מהיר. רץ, נייד, טמפרמנטי, שער ענק קודם שלו, אבל זה גול שכולו לויטה. זה גול שלויטה חייב, חייב לקחת. הכדור היה חלש, היה לו כל כך הרבה זמן להגיע ולהגיע לכדור. כל שחקני באר שבע שואלים אותו עם הידיים, איך זה נכנס, אבל זה נכנס. ווייסמן פה חוגג וגורם למכבי חיפה לעשות את אחד המהפכים הגדולים שראינו השנה. שמונה שערים יש כבר לוייסמן העונה, 3 מהם לרשת של הפועל באר שבע בשבועיים האחרונים. זה כבר לא פשוט עבור הפועל באר שבע לצאת עם פיגור של שני שערים. עכשיו היא באמת תצטרך להשתפר מאוד בסיומת ליד השער כדי לחזור. מכבי חיפה פותחת המחצית השנייה בדיוק כפי שסיימה את הראשונה, בכל הכוח. חטיפת כדור, עכשיו גם קרים פריי דואר קדימה, הוא חייב למסור! מיגל ויטור מציב כאן את באר שבע מאוד ספיגה. מהעבר השני, זה חנן ממן. יש לנו עכשיו משחק מרחבה לרחבה, ממן מחליק, הכדור לא אצלו. שחקני באר שבע לא יכולים לשקוע במראה שחורה, הם חייבים להתאפס על עצמם. אחרת המשחק הזה יכול להסתיים פה בברוך גדול. קישור אחורי להפועל באר שבע, כל הזמן נכנסים מאחורי הגור, גם וייסמן, גם רוקביצה ועכשיו גם פריי. הבלמים לא יודעים את מי לשמור, זה קרה גם בגול שאף אחד לא יצא לוייסמן בביתה. ראינו את הדריבל של וייסמן לתוך הרחבה. דקה 43-0-0 היה 1-0 להפועל באר שבע, ומכבי חיפה בלי ביתה אחת למסגרת. ותראה את מכבי חיפה עכשיו. בזמן הקהל הירוק לא ראה את הקבוצה שלו ביכולת כל כך טובה ודורסנית. הנה פריי, בועט, וזה יהיה רביעי! איזו החמצה, עוד הזדמנות! והכדור בידיים של לויטה, סן מנחם, תן לו עוד 200 פעם את הכדור הזה, הוא לא יחטיא. עכשיו הוא יחטיא. הפועל באר שבע לא בהכרה לרעה, ומכבי חיפה לא בהכרה לטובה. פשוט כל התקפה מהירה של מכבי חיפה מוצאת 4-5 שחקנים בתוך הרחבה. כך נראית הטבלה.
כשמכבי חיפה משחקת כמו בדקות האלה, היא בהחלט שווה מקום שני. סן מנחם הצטרף יפה, איך שהוא בא דווקא לויטה, וגם רוקביצה נגח לידיים שלו, הזדמנויות של 100% גול. מבוקה דוהר, הקהל נותן לו רוח גבית. הפועל באר שבע עכשיו צריכה באמת להראות שהיא חזקה מנטלית כדי לחזור למשחק הזה. הגול הרביעי היה באוויר, ממש היה באוויר. הנה מליקסון, בועט מעל המסגרת. חמישה על ארבעה, חזרה של באר שבע כל כך איטית להגנה, היציאה של מכבי חיפה כל כך מהירה, אבל פעמיים בועטים לידיים של לויטה. סן מנחם היה לו את כל הפינה הקרובה, אבל לא התלבש לו. פה מבשל דווקא יפה לרוקביצה בחוכמה. כן, ראש. ובלבול יודע שהוא יכול לתת את הרביעה אולי הכי מהירה בהיסטוריה האחרונה של מכבי חיפה. רביעה בפחות מ-10 דקות זה יכול להיות. הקהל הירוק עם הגב למגרש, אבל כשהם מסתובבים הם מה זה נהנים. פריי רוקד עכשיו על המגרש עם וייסמן. זאת מכבי חיפה שהרבה זמן לא ראינו, לפחות בדקות האלה. רוחנה עם הכדור, ג'ק בעקבותיו, עכשיו מליקסון, לממן, אסלבן. כאן הכדור הזה הולך, אופרי הרי. עכשיו פריי משחק בשמאל, רז מאיר בימין. רואים את פריי קצת יותר משוחרר בהתקפות מעבר, ויאן קלה. נו, מה עוד צריך בשביל שהאיש הזה יחייך? אם איביץ' חייך, גם שחר יכול לחייך. הוא רוצה לראות את הרביעי. קיקה בבועט, זה לא היה רחוק בכלל מהחיבורים של חיימוב. בעיטה טובה של מרואן קאבה. וככה לפעמים משום מקום קבוצה יכולה לחזור למשחק. ככה מכבי חיפה חזרה הרי למשחק, משום מקום. קצת מוותרים בסגירה, אומרים זה 30 מטר, לא צריך לשים רגל. ופתאום זה נכנס לחיבורים והמשחק משתנה. מי קיבל את ההחלטה הנכונה במשחק? שתפו אותנו, אחד מכם יזכה בפרס מתנת. מתלבטים איזו משכנתא לקחת? יועצי המשכנתאות של בנק הפועלים מלווים אתכם בכל החלטה. 10 דקות מצוינות של מכבי חיפה עם פתיחת המחצית השנייה. 3-1 לזכותה במפגש הזה. כל כך חשוב עבורה, כי מכבי חיפה יכולה להגיע לאירופה. הליגה בלבד, גם באר שבע דרך הליגה בלבד, אין להם את המסלול של הגביע. עוד דקה 30 שאלתי, בלבול לא משנה, מכבי חיפה לא משחקת טוב. לא יודע אם הוא הבין בתוך תוכו שגם אם הוא ייתן קרדיט לשחקנים הם יחזירו לו ברבע שעה פשוט מהפנטת של כדורגל אדיר, אבל זה שהוא חיכה וחיכה וחיכה משתלם לו בסוף. הנה עכשיו הזדמנות לבאר שבע, בעיטה של ממן נעדפת לקרן. באר שבע עדיין מגיעה להזדמנויות שלה, כובש השער היחיד לזכותה הערב, כמעט משלים צמד. שערים סופגת העונה הפועל באר שבע, אם תחבר את מה שהיא ספגה בשנתיים האחרונות ביחד תגיע ל-45 שערים. עוד סיפור שמתמצת את העונה הזו של הפועל באר שבע. כמה
ביטחון יש לוויסמן, איזה מסירה אולי, הוציא עכשיו מתפרצת. אני לא זוכר את וייסמן עם כזה ביטחון מהרגע שהוא עלה לבוגרים, אבל תשמע, העונה שלו הולכת ומתפתחת בצורה שלא יודע אם הוא האמין, הוא כבר היה בחוץ, הוא הגיע לטרנר במקרה כי הוואט נפצע באימון, הוא לא היה בסגל. ותראה אחרי שלושה שבועות, הוא השחקן שעושה הבדל עבור מכבי חיפה. כמה נזיל הכדורגל, כמה שחקן יכול לשנות הרבה מאוד בקריירה שלו שהוא לוקח הזדמנויות. הוא לגמרי לקח. יש עוד הרבה זמן עד לסיום ההתמודדות, שום דבר עוד לא נגמר כאן. באר שבע צריכה לעבוד על הדיוק. יש לה את ההזדמנויות, מגיעה לשער, היא לא מספיק מדויקת, אולי האיש הזה שהבקיע כמספר, בדיוק כמספר שמופיע לו על המכנסיים, 14 שערים לבן צער העונה. נראה אם הוא יצליח לחדד את העניין הזה של כיבושים מבחינת באר שבע הערב. חצי שעה יש לי. ויכול להיות ש... ברק בחר יוותר על אחד הקשרים שלו וישחק עם שני חלוצים, אסלבנק ובן סער. בינתיים פריי וחיפה מחפשים את הרביעי. פריי, עדיין פריי, עושה דאבל פס עם ההגנה של באר שבע. עדיין פריי, אוהב את הכדור, ומי ימסור? לאף אחד, הלך הכדור. מליקסון. הוגו, לא רואה את וייסמן. בן חמד, שלא רואה את וייסמן, היום את וייסמן מאחוריו משלם. יופי. אבל מה היכולת הזו עושה לקהל של מכבי חיפה? כמה הוא צמא לכאלה דברים מהקבוצה שלו. אני חייב להגיד לך שמה שיפה לראות בנושא של וייסמן, זה שהוא עובד כל הזמן בשביל להרוויח את הדברים האלה. הוא לא מפסיק שנייה לעבוד ושחק בקצב גבוה. לא מוריד הילוך. כמו שצריך. אוחנה עכשיו מנסה לייצר לעצמו את המצב. הוגו מגיע, שוב אוחנה. ארד לוחץ אותו. לא נותן לו לבעוט. ביטון עם הכדור. איך אספר לנו על החילוף שבחר מתכנן? לא, עמרי קרא נכון, מיכאל אוחנה לא שיחק הרבה זמן, דקות כל כך רבות, והוא זה שיצא, בן סער ייכנס למערך של שני חלוצים, סער לא יתאמן בימים האחרונים בגלל סוג של מתיחה, אבל תשאיר לפחות ל-30 דקות. זה כדור מעניין, אבל יש עבירה של חנן ממן, והכדור יישאר של מכבי חיפה, זה יהיה החילוף הראשון של ברק בחר. בן סער, במקום מיכאל אוחנה. ממן ומליקסון עכשיו ישחקו מאחורי אסלבנק ובן סער. ברק בחר הולך על כל הקופה, אבל זה לא שהוא באמת מאבד קישור אגרסיבי. אוחנה היום בפעם הראשונה עונה פתח בהרכב. כל שש ההופעות הקודמות שלו היו כשחקן מחליף. שיהיה בריא, ויש לו להתכונן לשנה הבאה לחזור לעצמו. וזה בהחלט מעודד מה שראינו ממנו הערב. עוד ועוד דקות משחק, הוא יחזור לכושר מלא בעונה הבאה. באר שבע אמורה להרוויח אותו מחדש. סער על המגרש. ממן ואסלבנק לצידו. יחד עם מליקסון. זה כוח התקפי חזק. השאלה, מה קורה בהגנה? זה רז מאיר. חצי רוחב, הכדור יוצא לחוץ, ממש סמוך לדגל. עוד מעט ניכנס גם ירדן שועה.
בוודאי המטרה של בלבול להגדיל את התוצאה. רותם, ספרי לנו את מי ירדן יחליף. ירדן שואה יחליף את ניקיטה רוקביצה. מרקו בלבול מזהה קצת סימני עייפות אצל רוקביצה, ולמעשה סדרת החינוך הקצרה שירדן שואה סבל ממנה היום מסתיימת בזה הרגע. נזכיר, החליט לא לפתוח איתו בגלל אותה בעד משמעת באחד האימונים האחרונים במהלך השבוע. בסופו של דבר ירדן שואה הוא החילוף הראשון של ניקיטה רוקביצה. בעצם שני המחליפים הכי, חילופים הכי מרובים, מחליפים עכשיו אחד את השני, ירדן שואה את ניקיטה רוקביצה. נכון, אלה שני השחקנים שהוחלפו הכי הרבה בכל הליגאון. ממן בכל זאת סוחט את העבירה. גרינפלד עוצר מתפרצת של מכבי חיפה. אם באר שבע לא מצליחה לעצור, אז גרינפלד עושה את זה. לא בזדון, הוא פשוט ראה עבירה. הוא גם הולך לבדוק מה שלום השחקן של הערב הזה, שון וייסמן. אולי הוא עשה בעד לשמע, אנחנו לא יודעים באמת מה, אבל לראות אותו דווקא, ואתה שמת לב לזה אחרי השאר של וייסמן, רץ אליו ומחבק אותו, שהם על אותו תפקיד בעצם, הוא משחק במקומו, זה גם משהו שיפה להגיד, במובן החיובי. ורוקביצה עם שער אדיר ששחרר את מכבי חיפה, מהרגע שבלבול הגיע הוא עם 8 שערים, לפני זה היה לו שער אחד לרוקביצה, ומי חושב? שמכבי חיפה יכולה להשאיר אותו. מכבי חיפה, אני חושב, מקבלת ממנו מספרים. חלוץ שנותן לה 10-12 שערים בעונה, ומאזן לא רע בכלל. לא מבטרים כל כך מהר על שחקן כזה. בוא נראה את ירדן שואה, אם הוא גם יצליח. במעט שמשחקים גם שני חלוצים מקדימה אצל בלבול, גם אם זה 3 בלמים, כמו שראינו היום, רוקביצה בא לידי ביטוי הרבה יותר טוב. אתה לא אוהב אותו, זה בטוח. טאבה. אסלבנק. לויטור. אורן ביטון. שוב אסלבנק. נחזיר את זה יפה לביטון. אבל המסירה לא מגיעה לכתובת. הכתובת באמצע. בוקה מסמן על איזושהי פציעה, אז שוב אנחנו נזמין אתכם לבחור את השחקן המצטיין בערב הזה. אחד מכם נזכה בשובר למגוון רשתות מקלט. העין האנושית מבדילה בין 10 מיליון צבעים. נסו אותה. הייסנס יולט טיווי. מיצובישי אוטלנדר PHEV. ה-PHEV הנמכר ביותר באירופה לשנת 2018. עולים בתזונת ספורט, עולים בתוצאות. לייף עולים, עוברים לתזונת ספורט ורואים תוצאות. יכול להיות שמבוקה לא יוכל להמשיך, מה שיזיז את רז מאיר לעמדת המגן. בלבול יכניס קשר במקומו של רז מאיר. כן, אבו פאני שם עושה את דרכו אל הספסל, פה החוצה עם הספרה 16 מוכנה. חבל שבלבול לא יכול להכניס את לואיס בוא מורטה. איזה שחקן נהדר הוא היה. סן מנחם מעביר את זה לוייסמן. הגיעה הראשונה של ירדן שואה. טוב, חוטף לו את זה, בלי עבירה, אומר השופט. והנה אסלבנק, עם כל העוצמה שלו הולך קדימה. האם יסיים את זה גם כמו שצריך? מהלך אחד, נגיעה אחת מיותרת, והכדור הולך לאיבוד. שיש לך יותר מדי זמן לחשוב, לפעמים זה בלבל אותך. זה מה שקרה עכשיו לאסלבנק. בוא מלכת עם האינסטינקט שלו עד הסוף, או לתת פס מהיר לבן סער. הוא לא החליט ולא החליט ולא החליט. בזבז הזדמנות לעשות את שלוש קל. בוקה פשוט לא יכול לעמוד על הרגליים, הוא נשכב על הדשא.
ועכשיו התבצע החילוף של בלבול, מוחמד אבו פאני ייכנס, נכון רותם? כן, מוחמד אבו פאני יחליף את מבוקה שלא יכול להמשיך, הפציעה של מבוקה היא פציעה בקרסול, מרקו בלבול ממש צרח על אבו פאני, על קצב ההתארגנות שלו, אומר לו, תתארגן כמה שיותר מהר, אני צריך אותך, והנה החילוף הזה מתבצע. כן, ואז מיילי יעבור לשחק את המגן הימני, מבוקה. דיברנו על השיפור של רוקביצה אצל בלבול, גם מבוקה, שישה בישולים השנה, כולם תחת בלבול, והיה בישול ראשון בסמי אופר, מתוך השישה. אז שני אלה שיצרו את השער הראשון בחוץ, מבופן ייכנס לעזור בקישור, ואז מיילי ירד לעמדת המגן. ארנס מבוקה הוא השחקן ששיחק הכי הרבה דקות העונה במכבי חיפה. ובמקומו ייכנס אבו פאני הצעיר שחזר בינואר אחרי חצי שנה מצוינת בהפועל חדרה. אבו פאני במקום מבוקה, זה החילוף השני של מכבי חיפה. ויטור מסיים את חלקו במשחק בדקה ה-69. תומר יוספי ייכנס במקומו, זה אומר שבלבול בטח יסיט את קאבה לעמדת הבלם. ברק בחר, כן, מעביר את קאבה לעמדת הבלם. יוספי נכנס לקישור. ובמכבי חיפה, השינוי שבלבול עושה גם, הוא נותן לאבו פאני לשחק מאחורי ירדן שואה, זה אומר שמכבי חיפה כבר לא משחק עם שני חלוצים באמצע, וייסמן עובר לשחק בשמאל. וייסמן בשמאל, פריי מימין, ואבו פאני מאחורי ירדן שואה. הנה אבו פאני עם נגיעה הראשונה, ופקוצ'נקו, סן מנחם בצד שמאל, אבל הכדור הולך לוייסמן, וייסמן כל נגיעה, בינגו, שואה. ננסה להחזיר את זה. מגיע לפריי. תשמע, עם המשחק מחר של הנבחרת, אולי וייסמן צריך לפתוח. קולן הרצוג, באמת, ברצינות, אחד המשחקים, אם לא, הכי גדולים, אם לא הכי גדול של וייסמן, באמת, משהו עלה לבוגרים במכבי חיפה, פשוט עושה הכל בהתקפה. הנה שואה הולך מצוין, ויש קרן נוספת לחיפה. 20 דקות לסיום ההתמודדות. מוכרח להודות שה-4-1 נראה הרבה יותר ריאלי פה מה-3-2, כי חיפה ממשיכה לחפש את ה-4-1. בעיקר הקצב, מכבי חיפה נראית קצבית, הפועל באר שבע נראית נאבקת. אבו פאני! הידיים של לויטה, איזה יופי של וולה. תומר יוספי עם הכדור. נחזיר ליוספי. אליקסון נעלם לנו במחצית השנייה. זה כדור נהדר שיוספי נותן לו עם העקב. מי יגיע לכדור? אל חמיד, הוגו לידו. מה יעשה ג'ון הוגו? ינסה להתפנות, אבל מוסר את זה לאיש הלא נכון, חפשי. עכשיו פריי. אז מאיר. לא הייתה מרחיק. אז מאיר חוץ מלעמוד בשער היום היה בכל מקום במגרש. דיברנו עליו לפני המשחק שהוא הולך להיות הקולבויניק היום. הוא יודע לעשות את זה. כן, הוא יודע לשחק מגן בשני הצדדים. הוא צריך אותו קשר באמצע על הקו. לפעמים כשיש לך חיסורים אתה שם שחקן כי אתה יודע שתוכל להשתמש בו בכמה עמדות ולאו דווקא את הכי כישרוני או נוצץ ואתה יודע שתצריך אותו בכמה תפקידים במהלך המשחק והיום בלבול באמת עושה את זה עם רז מאיר. אבו
חסן מנחם. יפה. הכדור הזה פוגע בדרך בשחקן באר שבעי ויוצא לקרן. שעולה. הנה ההזדמנות של מנג'ק. קוצ'נקו החוצה. עוד הזדמנות לבחור את איש המשחק. אחד מכם מסכה בשובר במגוון רשתות. MGZS עם גג פנורמי מדהים במחיר לפנים. MG Mobile Generation. קיאנו ריבס. ג'ון וויק 3 בקולנוע. נעלי ברוקס שבמבצע, רק 349 שקלים לקולקציה החדשה. הכרטיס כבר ביד של גרינפל. חסן מנחם. האיש מקבל את הצהוב. עוד הכניסה הזאת. חיפה תבקיע בפעם הראשונה העונה ארבעה שערים במשחק בליגה ג'פניקה. זה עוד לא קרה. זה קרה בגביע טוטו, יש להם אפילו חמישייה בגביע המדינה נגד מרמורק מהלאומית, אבל בליגה אין להם אף רביעייה. יודע, זה לא היה קורה פעם. רבי חיפה הייתה גם כובשת חמישיות ושישיות באופן קבוע. זו המציאות. בן סער, אל חמיד ויוספי. הזכרת את העבודה של וייסמן, גם זה, זה מתבטא גם בספרינטים. אי אפשר לפספס את זה. הנה בן סער, זה לא זה, הפועל באר שבע נראית כבויה. וייסמן וישוע, איך שהוא מגיע לוייסמן, רבע שעה לסיום ההתמודדות. שוע מוריד את זה לאבו פני, אבל יוספי מתערב טוב. מליקסון וממן באגף. הנה כדור הרוחב, ואין שם, אין שם דיוק בביתה הזאת של בן סער. מכבי חיפה צריכה להיזהר מזה, כי הקשרים לא חזרו להגנה, היו שניים על שניים במרכז הרחבה. עכשיו בן סער שחק צמוד צמוד לאסל בן. כדור רוחב מצוין של ממן, בן סער פוגש את זה טוב, זה 3-2. היא קיבל את ההחלטה הנכונה. רמי גרשון ייכנס. מתבדח עם בלבול, הוא שתפו אותנו. איזה החלטה. עשים מתנת. העתיד שלכם הוא נושא רציני. ייעוץ פנסיוני מקצועי ואובייקטיבי זה בנק הפועלים. שלושה מחזורים נותרו לסיום העונה. תום המשחק הזה. מכבי חיפה כרגע במקום השני עם 54 נקודות. היריבה הבאה שלה תהיה הפועל חדרה. אחר כך מכבי תל אביב, ובמחזור האחרון תשחק נגד מכבי נתניה. אבל בינתיים היא לא רוצה שהערב הזה ייגמר. פעם וייסמן, מה שחסר לא לוייסמן זה לתת כדור של אייל ברקוביץ' גם היום לגול. הוא עשה כי הכל. כן. אז הפעם יצא לו קצת חזק, אבל שוב הוא בנה את כל המהלך, חטף בהגנה, עשה דאבל פאס,
הרוויח את הכדור עם הפנים. אסלבנק מסתובב יפה. האם מליקסון יגיע? קשה להגיע לכדור כזה. סיבוב גדול, כדור לא טוב. הגול הראשון היה סיבוב גדול וגם המסירה הייתה טובה לממן, זה ההבדל. מנג'ק לפריי. אז מאיר יחד איתו מאחורה כל הזמן בקו. בוא נראה את קרים פריי, הוא יודע ללעתת עם הכדור. הוא מצליח להגביע למרות שהכדור עובר את הקו ולא יהיה פה גול. רצית עוד משהו של וייסמן, אז יש לך גול של לא יאושר. לא, הכדור עבר כמובן את קו הרוחב, בדריבל של פריי, תכף נראה את זה. בלבול רוצה ור. עבר את הקו. עבר עבר. עוד לא היקפו. שלושה לא מסוגלים לנטר כמו וייסמן היום, אבל 5 סנטימטר, אני מניח שזה ייבדק בוור, יהיה זווית יותר טובה. הכדור עבר את הקו ולא היקפו, זה מה שהעוזר השופט דנו צ'ניק ראה וראה נכון. ואת רפי אוסמו לא ראיתי אותו ככה שמח 84-5. אוסמו ובלבול ביחד גם הגנה לא רעה. כן, עדן בן בסט יחליף את נייג'ל אסלבנק לדקות האחרונות. מחצית ראשונה מצוינת של אסלבנק, מחצית שנייה חזר להיות קצת מפוזר ולא מדויק. עדן בן בסט, שאלה גדולה, שאלה גדולה, עונה שפשוט הלכה לאיבוד. גול אחד בלבד יש לו במחזור השביעי נגד הפועל רעננה. בכל זאת בודקים בבר את השער הפסול, לא תהיה פה מחלוקת. כולנו ראינו את מה שהמצלמות ראו, הכדור הזה עבר את הקו במלוא היקפו. הזווית הקודמת הייתה הרבה יותר מוצלחת. הנה, מכאן נוכל לראות את זה. הנה כאן. הוא בחוץ, לא? תשמע, בגלל שהזווית לא ממש על קו השער, אתה יודע, הזווית היא אלכסונית, אז קשה לדעת ב-100%. קהל צועק גול, גול, גול. מעודד את שופטי עבר. עבר את הקו. אין גול. בת אחד היום. ולא אני, זה הכוון צ'ניק שראה את מה ש... המצלמות ראו. תן הוגו עם הכדור. בן סער שולח כדור לביטון ונכנס כבר לרחבה. קרן להפועל באר שבע. האם באר שבע מסוגלת לעולל למכבי חיפה את מה שחיפה עשתה לה בסיום המחצית הראשונה? שני שערי בזק. זה מהפך מטורף. פתאום מגביע את הקרן. שואר הראשון שם להגיע אל הכדור. וואו, איזה עיבוד של יוספי. למזלו קאבה מתקן. אין מצב שאתה נשאר שחקן אחרון ועושה דריבל על שחקן ומוסר ברגל ימין הפחות טובה שלך. חוסר ניסיון. כן, וזה משהו שיוסף יצא הקרן בחשבון. פרצת כזאת מזה ובאר שבע כבר לא חוזר. שולח את אל חמיד, אבל תמיד יהיו שם שניים. גם הפעם מכבי חיפה מסתדרת. עוד הזדמנות לבחור את איש המשחק. סמסו את שמו, אחד מכם יזכה בשובר למגוון רשתות. מתנת. וואו,
הוא עושה במגרש, שמישהו ייקח אחריות. רק בפלאפון, סמארטפונים עם 5 שנות אחריות. סדרת המוגזמים של בלק, עם תוספות שלא נגמרות. בלק, אל תתאפק. אסיקס, קולקציית קיץ 2019. אסיקס. של סן מנחם, יופי של משחק היה לו הערב באגף שמאל. איימן ג'ק הולך בעקבות מבוקה לסיים את המשחק. בגלל קציעה מכבי חיפה הולכת לשבור כמה שיאים הערב, תכף נדבר עליהם. בינתיים בוא נראה את ירדן שועה. אבו פני, הנה שועה. לקוצ'נקו, ועדיפה גדולה של לויטה. איזו טכניקה בביתה של לקוצ'נקו. פעם לויטה הגיב טוב, בניגוד לביתה של וייסמן בשער, הפעם הוא ראה את הכדור די מאוחר, אבל הדף נהדר. מכבי חיפה בדרך לניצחון ה-15 שלה העונה, ואומרי, היא לא הגיעה ל-15 ניצחונות כבר 6 שנים. זה הרבה. אחרי מכבי חיפה זה נצח. 5 שנים ליתר דיוק, עונת 2013-14. פעם אחרונה שהם הגיעו ל-15 ניצחונות, וזו גם היה פעם הראשונה שמכבי חיפה מנצחת את באר שבע 3 פעמים באותה עונה. נו יעקב, זה לא יגרום לך לחייך? 5 הדקות האחרונות כאן בסמי אופר. באר שבע לא צריכה נס אחד, היא צריכה 2. יוספי עם הכדור. חנן ממן. הפועל באר שבע בדרך להפסד 10 העונה. מליקסון עם הכדור. חרזי, יציע. יוספי מקביעה. סגירה נהדרת של סן מנחם, קצת נפגע גם במהלך הטיפול הזה. רמי ביציע, אגדות כדורגל, ציון מרילי, זי ארמלי. כיף לראות את החבורה הוותיקה כאן באצטדיון. אגדות. ועוד מעט, יקרה משהו שהרבה זמן לא קרה, אליסון דו סנטוס הולך לשחק. פעם אחרונה שזה קרה הייתה במחזור ה-17. פעם אחרונה, מי איש המשחק שלכם? נותר לנו לומר, שון וייסמן. אחד מכם יזכה בשובר למגוון רשתות, מתנת. Schweppes Energy, a different kind of energy. ביסוד הזמונה. בי קופר, ג'ין
אמבולנסי מ-149 שקלים. עזריאלי, לימודי הנדסה באווירה ירושלמית. עזריאלי, המכללה האקדמית להנדסה ירושלים. סער לא הביא לשינוי המיוחל מבחינת באר שבע. הוא כך קיבל כדורים גם. אל חמיד. הייתה שם עבירה על וייסמן, הדגל עולה. לא יודע אם זו הייתה עבירה מכוונת. בוודאי שלא מכוונת. אז למה הוא מוציא לו צהוב? תוך כדי תנועה שהוא עבר את וייסמן, שנתן לו מכה עם היד. לא מכוון העניין הזה, זה קורה שהולכים עד לפרצוף, אבל מה שדינפל מחליט. פרס לו את הכוונת אחרי הגולים. באר שבע גם בשבת תשחק משחק חוץ נגד יהודה, ואחר כך תסיים את העונה עם שני משחקי בית. אחד מול הפועל חדרה, ובמחזור האחרון טקס העברת שרבית האליפות מבאר שבע למכבי תל אביב. אליסון דו סנטוס פתח את העונה כשחקן הרכב לכל דבר ועניין. זה היה בימים של השלטון ההולנדי במועדון, אבל עכשיו בלבול הוא המאמן. דו סנטוס עבר לקצה הספסל, ירין פריי עכשיו מקבל את התשואות מהקהל, ושוב, גם הערב לפריי יותר מדי עליות וירידות במשחק. הוא יכול לשחק הרבה יותר טוב ממה שהוא מראה לנו, יש לי תחושה. אין שם מספיק אחידות. על הכישרון דיברנו אין ספור פעמים, אבל ב-13 משחקים יש לו שער אחד ושני בישולים. ראינו גם היום לפרקים את הכישרון, אבל מעט מדי תכליתיות באזור המסוכן. אבל יש לו חבר'ה מסביבו שעושים את זה, כן, וזו התלבטות לא פשוטה עבור מכבי חיפה. האם להוציא סכום כל כך גדול לשנה הבאה עליו? אחת ההחלטות המשמעותיות שלו. נכנסנו לדקה ה-90, כבר עוד מעט לתוספת הזמן, תראה את ירדן שוע, גם הוא רוצה להצטרף לחגיגה, והוא סוחט עבירה עם אליקסון. 5 דקות תוספת זמן. מכבי חיפה כבשה 3 שערים בזמן הזה, פחות או יותר היום. חמש דקות בעצם, הייתה מחצית באמצע. כלומר, באר שבע נתנה פה 15 טובה, ולא ידע לנצל את זה. מכבי חיפה נתנה פה 10 דקות מדהימות, וגמרה את המשחק. כל באר שבע בדרך להפסד שלישי ברציפות. ועשירי בסך הכל. חביב הקהל, קירים פריי. מתים עליו פה. תישאר, תישאר, הם שרים לו. שמישהו יתרגם לו את זה. אל חמיד. נתתי לראות עכשיו את הפרצוף של ין כאלה. פעמים העונה, משחקים של מכבי חיפה שהקהל פשוט נטש עוד לפני השריקה האחרונה, או לפחות חלק מהקהל. הערב הזה אף אחד לא מעיז ללכת, כולם רוצים להודות לשחקנים,
מה שהם נתנו. זה התחיל לא טוב, אבל הם ידעו לצאת מזה בסטייל. באר שבע ממשיכה לעשות שטויות, כאילו לא הספיק להם שלושה שערים. שתי דקות וחצי לסיום המשחק הזה. אורן ביטון, כדור טוב, בן בסט מוריד, בן סער מגיע קצת באיחור. ממן, סער, יוספי מאבד את זה. ממן עושה עבירה על חמש. מכבי חיפה רץ היום יותר משישה קילומטר מהיריבה. אתה יודע, לא תמיד זה כמות, לא תמיד זה כמות הקילומטראז' כמו הקצבים, אבל ראינו גם קצבים אחרים, במיוחד, במיוחד במחצית השנייה, במיוחד שבאר שבע הייתה צריכה לחזור כבר, ולא היה לה את הכוחות, וראית את מכבי חיפה משחקת בקצב אחר. לא ינחם את בחר שהקבוצה שלו הפקיעה ערב את השער הראשון נגד מכבי חיפה העונה. הוא רושם כבר הפסד שלישי מול הירוקים, נקודה בלבד מ-12 אפשריות, ומכבי חיפה היא לא היריבה היחידה שהביכה את באר שבע בעונה הזו. היו עוד כאלה. אנחנו ממשיכים לחכות לחיוך ראשון. וייסמן כבר לא יכול לקום, הוא יושב, לא יכול, הוא צועק לספסל, פשוט לא יכול. אין לבלבול כבר חילופים, אבל אין כבר יותר מדי זמן. הנה אבו פני, וייסמן יראה בישיבה אולי את הגול הרביעי. קרן. דבר כזה לא ראיתי. כולם עומדים מעל הרגשים שיצא החוצה לטיפול, פשוט לא יכול. תפסו לו התאומים מהמאמץ, והוא עשה היום וואחת מאמץ. היום מותר לו הכל. הנה ההזדמנות האחרונה לגול רביעי. ג'ק בועט ליציע. תשמע, מיכאי, מבחינתי הסיפור שראינו השנה זה הסיפור של שתי הקבוצות. חד משמעית. הנה השיקה האחרונה. 3-1 גדול למכבי חיפה. הערב הגדול ביותר בקריירה של מספר 27. שון וייסמן, כמעט לבד הערב, מנצח את הפועל באר שבע. פשוט תענוג.